אנחנו עומדים בעיצומו של חידש אייר, שכל החודש מיוחד עם המצווה של ספירת העומר. לא רואים בשום חידש ככה שיש מצוות כל יום ששייך להזמן. אפילו תשרי זה לא כל החודש, זה מרובה במועדויס, אבל זה לא כל החודש. אייר זה כל החודש, זה מצווה. ספירת העומר, למה סופרים את העומר? כדי לברר את הנפש הבהמס, לזכך את הנפש הבהמס. כל מידה ומידה, כל ספירה וספירה, כל יום עוד פרט במידה. שלא יהיה שום מידה שלא נברר כדי לקבל את התורה. הקדוש ברוך הוא רוצה את העבודה שלנו. ניסים זה בא מהקדוש ברוך הוא. ניסים זה היה בשעת יציאת מצרים. בשעת יציאת מצרים היהודים לא היו ראויים כדי לצאת ממצרים. הם היו במ"ם שערי תומו. כתוב אצלם שהלא לא ידע ויזור גם כן. רחמנא ליצלן. אבל הקדוש ברוך הוא אמר בלס ברירה, איך אני יכול להוציא אותם? מה הם ראויים לזה? נתן קורבן פסח. משכו וקחו לכם. משכו מעבודה זרה, קחו לכם שא כבש. ולעשות את קורבן פסח. מצוות מילה. והם יצאו בניסי ניסים. כמו בבורות, מקס בורות זה היה ניסים מתוך נס, נס מתוך נס. ניסים. אבל זה רק ביום ראשון של פסח. יום שני של פסח זה מתחיל את ספירת העומר. שאנחנו בעצמנו נעבוד על עצמנו. אנחנו לא נותנים עוד שהקדוש ברוך הוא יעשה הכל בשבילנו. מה זה יעזור? הר סיני אחרי תקעו בשופר, ההר זה הר, זה לא הר הקודש. זה אותו הר סיני, שום דבר לא שינה בזה. ואני המסך לקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא רוצה מי שקיבל תורה, שיהיה קבלה, שאנחנו נקבל את התורה. או אנחנו נגיד מי ומה אנחנו, ולתארנו, לקדשנו בקדושתך העליונה, ככה אומרים בספירת העומר. שאנחנו מברכים את הברכה וסופרים ספירת העומר, זה לתארנו לקדשנו בקדושתך העליונה. אנחנו עולים למיילו, קדושים תהיו כי קודש אני. יש לך את הקדושה של הקדוש ברוך הוא, כל יהודי.
אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה קדושים, שאנחנו נעשה את המצווה, אנחנו יספור ספירת העומר. אבל אל תגיד שאתם לא תגיעו למעלה. בגלל באותו ספירת העומר שזה שייך לעבודת התחתון, כתוב לתארנו קדושת חיינו. והקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהנה מזה. כל אחד רוצה הקו שלו יותר מתשע קו של חברו. ככה. שמישהו ייקח את הילד כל הזמן, להרים אותו וללכת למקומות אחרים, אף פעם הוא ילמד כדי ללכת ברגליים. אבל אם הילד לומד בעצמו, הוא יסתדר בעולם. הוא לא יצטרך ללמוד עוד הפעם כדי ללכת ברגל. הוא הולך ברגל בלי בעיות. בעזרת השם, בריאות הנכונה. זה אותו דבר בכל דבר בעולם, לא רק ברוחניוס וגשמיס גם כן. מה כתוב? מה רואים? שגוי מצליח, אני גם כן עושה כמוהו ואני אצליח, כמו גוי. זה לא הולך. כל יהודי צריך להיות בטל לקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא יעשה את ההצלחה, זה יצליח. הקדוש ברוך הוא רוצה שזה לא יצליח, זה לא יצליח. אם זורים מתוך גן שדה, הגוי עושה את זה, והיהודי בוטח בקדוש ברוך הוא. שאם הקדוש ברוך הוא רוצה שזה יצמיח, אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה זה לא יצמיח. ביטול הקדוש ברוך הוא. אותו דבר ברופא. רופא צריך לדעת שזה הכל תלוי בקדוש ברוך הוא. אני רק הידיים שעושים את הניתוח, אני רק הידיים של הקדוש ברוך הוא שנותן תרופות. רואים בדרך כלל תפילה של הרופאים במשרד שלהם. ניתן רשות לרפאות, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה רופא, אבל מתחיל לא ישים עליך. ואם צריכים רפואה שירפא על ידי רופא. אבל זה לא עצמאי של הרופא. זה בא מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נותן רשות רופא לרפאס. הוא בידיים של הקדוש ברוך הוא כמו כל אחד שבידיים של הקדוש ברוך הוא. בין החיים למוות זה הקדוש ברוך הוא. כותבים לרבי משהו שהרופאים לא יכולים לעזור. ויהיה בריא. אבל למי הלכת? לאיזה רופא הלכת? אני הלכתי לרב מלובביץ'. עכשיו אני יכול להרים את ידיים שלי. אין לי עסק בזה. אני רופא. צריכים לדעת שזה תלוי בקדוש ברוך הוא. בכל דבר בעולם זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נותן לנו חיות. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נספור ספירת העומר. להגיד ברכה על כל אוכל. לדעת שהאוכל הוא מהקדוש ברוך הוא. ואותו דבר במועד הלבונה. אנחנו יכולים להגיד
שכל אחד יודע מתי המועד לבונה. אפילו אינו יהודים יודעים. כולם יודעים מתי המועד לבונה. אתה יודע שהילה הזוקן כבר עשה את כל החשבונות. מסתכלים בלוח, כתוב שם מתי המועד. מה שייך לנו? מה אנחנו צריכים לעשות? הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נברך. בגלל מה הקדוש ברוך הוא רוצה שלבנה יהיה מועד לבונה, יהיה מועד הלבונה. שהקדוש ברוך הוא לא תרצה את זה, זה לא ירצה. בגלל זה אומרים מחדשהו. למה אומרים מחדשהו? בגלל העבודה שלנו מגיע עד חידוש גמור. עם כל הברכות. אז אנחנו מגיעים למעלה עם העבודה שלנו. מה שאנחנו עושים. לא רק מה שהקדוש ברוך הוא עושה. וכל פרנסה וכל דבר צריכים לדעת שזה הקדוש ברוך הוא שנותן לנו פרנסה. נותנים צדקה בגלל הקדוש ברוך הוא נתן לי כסף לתת לצדקה, זה לא אני נותן את הצדקה. זה הקדוש ברוך הוא. אבל אני הידיים של הקדוש ברוך הוא. צריכים לדעת שכל הפרנסה, כל מה שקורה בעולם זה מהקדוש ברוך הוא. בגלל זה מברכים את החודש, חודש אייר. חודש אייר זה אני השם רפאך. הכסיב זה י' ק' ו' ק'. הקרי זה אדני. הי' בסוף אדני זה י' אחד של אייר. הי' בראשונה של הוויה, י' ק' ו' ק', זה הי' השנייה של אייר. שתי יודים. אז אני השם רפאך. אני השם הוא הנותן פרנסה. הוא נתן לנו ארץ ישראל. לא הציונים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו ארץ ישראל. זה ארץ הקדושה. זה לא כמו מדינה אחרת בעולם. הארץ בעצמו זה קדוש. וזה בכל דבר בעולם. אנחנו מברכים ברכת המזון, כן? שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מזון כי לא ילום חסדוי. אבל אנחנו מברכים אליו. מה אומרים קרוב לסוף? כמו שברך אבינו אברהם יצחק ויעקב בא כל מי כל כן יברך אויסנו. איזה שייכות יש לנו לאבות? אבות הם קדושים. את עמם הקדוש ברוך הוא בעולם הבא בעולם הזה. בעולם הזה הקדוש ברוך הוא יתימם אותם בעולם הבא. אז מה קורה? אז זה לא היה מתחילת הלידה שלהם. הם היו צריכים לעבוד על זה. ואברהם זוקים בו ביום והווי בירך אותו בכל. יצחק גם כן, יעקב. זה היה עבודה. הקדוש ברוך הוא רוצה את העבודה שלנו. אבל מיד אחרי שהולכים, היורש מקבל הכל. הוא לא צריך לעבוד על זה. בגלל זה שאנחנו אומרים בכל מכל כל. זה לא רק במתן תורה, אחרי מתן תורה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכוח, זה היה לפני מתן תורה גם כן. צריכים לדעת שאנחנו לא מוגבלים, שאנחנו לא יכולים לעלות מעלה. אנחנו בידיים של הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא אמר שאנחנו נעשה את זה.
אנחנו שותף במעשה בראשיס. אם אנחנו לא היינו שותפים, לא היה עולם. הקדוש ברוך הוא ברא עולמות למעלה, בלי נשמות בגופים. הוא רוצה את השותף שלנו נשמה בגוף, שותף במעשה בראשיס. וזה עבודה. שאנחנו עושים עבודה, זה רק הקדוש ברוך הוא ציווה אותי לעשות את זה. ואומרים אותו ברכה כל יום של ספירת האימר. אותו ברכה אפילו שזה ספירות אחרות. אנחנו צריכים לזכח את הספירות שלנו. אותו דבר בפרקי אביס. הזמן שאומרים את זה בשבוע הקיץ. כדי לזכח את הגוף שלנו. זה שייך לנשמה גם כן. הגוף שלנו זה לא גוף בעצמו, זה גוף ונשמה. מי נותן לנו את הכוח זה הקדוש ברוך הוא להתגבר על הגלות הזה, ובעזרת השם נלך לקבל פני משיח צדקנו. ובית המקדש השלישי זה יהיה נצחי, זה לא נעמה דחשופה. זה העבודות שלנו בתוך זמן הגלות. וחושבים שזה אותו בית המקדש למעלה, לא, זה מתגבר, מתחזק. כל מצווה שאנחנו עושים, מתחזקים את הבית. ויהיה בית נצחי. ובעזרת השם, יהיה בבניין בית המקדש השלישי תקף מיד משנה, יחי עדינינו מרנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד, יחי עדינינו מרנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד, יחי עדינינו מרנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד.